תקשיבו טוב כולכם, אם שואלים אותנו מה קרה, אנחנו יצאנו לגלוש בבוקר, ראינו אותו על החוף מחוסר הכרה והתקשרנו לבית חולים. יש? איזה דפוקים אנחנו. מה עשינו? נו. טוב, אנחנו מנסים לייצב את המצב שלו. מה זה מנסים? זאת אומרת, לא הצלחתם כאילו? מה זה אומר? זה אומר שהשעות הבאות הן מאוד קריטיות. הם יקבעו אם הוא ישרוד את הפגיעה או ש... מישהו דיבר עם ההורים שלו? לא, הם בהודו, בויפאסנה. אפשר להשיג אותם. אוקיי. אני אעדכן את בית החולים שינסו דרך השגרירות. מצאנו אותו ככה בבוקר, חוסר הכרה. אלי, אני יכולה לדבר איתך רגע?